אנחנו רוצים גינה מטופחת יפה ו... גינה יפה ומטופחת. נכון. בלי בורות, עם דשא, עם מתקנים. בואו תרים את הקרש הזה, שיראו שהקרש הזה... זה לי, זו שנייה. לא, לא, עזוב, שתישאר כאן. זו סנדי. היא אחת הכלבות שנמצאות פה קבוע בגינה. הנה, קרש. קרש שצריך לחזק אותו, רעוע. בורות. בורות והגדרות הראשה שקשורות... בורות שצריך לטפל בהן. אנחנו רוצים דשא כאן בשביל הכלבים שלנו. הנה, הגדר רעועה, הגדר לא יציבה, ובעלי הכלבים מחזקים את הגדר בשקיות פלסטיק כדי לשמור, וחבלים. והנה עוד בור שצריך לטפל בו ולחסות אותו ולסגור אותו, סכנה גם לבעלים של הכלבים וגם לכלבים. והנה עוד עמוד. ג'ק, אתה רוצה לדבר? ג'ק, אתה רוצה לדבר? סנדי, את רוצה לדבר? עכשיו כאן למשל היה דשא, נכון? נכון, מאיר, כן. היה פה דשא. היה מאוד דשא גדול. והפסיקו לתחזק אותו, כן, נכון? נכון, כן, בדיוק. גם המתקנים כבר לא מטופחים ולא כן, מטופלים. נכון, נכון. מתקן שהוא בעיני בעלי הכלבים, רוב בעלי הכלבים, הוא מסוכן לכלבים, והכלבים באמת לא אוהבים לשחק בו. הם מפחדים ממנו. הם עלולים לשבור רגל. יכולים פציעות. פציעות. ואנחנו לא רוצים שהכלבים שלנו ייפגעו. הנה, הגינה הזו כבר כולה חול, אין בה דשא בכלל. יש כאן שני מתקנים בסך הכל. נגיד שלושה מתקנים בדוחק. אין כאן ברזייה לכלבים. לבני אדם אין פה. וגם לבני אדם אין כאן ברזייה. מה שאנחנו רוצים, בעלי הכלבים, שהדשא הזה ייכלל גם כן במתחם של ה... במתחם הכלבים, כדי שיהיה גם דשא לכלבים ולבעלי הכלבים, וכך להרחיב את הגינה שמשרתת המון כלבים, המון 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 כלבים, וגם כמובן לכל כלב צמוד בן אדם, לכלול כאן את הברזייה שנמצאת, להוסיף ברזייה לכלבים, לשלב את האבנים האלה כך שהכלבים יוכלו לשחק כאן, לקפוץ. אם מספרים שפעם היה פה דשא, היה פה דשא, כן, היה פה דשא, ואנחנו מבקשים מעיריית באר שבע שתטפל בגינה הזו. הגינה ברחוב שומרון, נכון? גינת הכלבים ברחוב שומרון. זה לא שומרון. עיריית באר שבע, אנחנו מבקשים מכם לטפל בגינה הזו למען הכלבים שלנו. אמין.